במשך הרבה שנים חלמנו, ואני חושבת שאנחנו הגענו לאיזושהי פסגה מסוימת, כי אנחנו מרגישים שניתנה לנו הזדמנות מיוחדת באמת להקים איזשהו מרכז מחקר בינלאומי, שיעסוק באופן ספציפי בחקר השפות השמיות, עברית וערבית, בהשוואה לכמובן שפות אחרות, בכל התחום שקשור ללקויות למידה. כבר 10 שנים ברחבי העולם, אנשים יש להם את החלום הזה שחוקרים ואנשי שדה יבואו ביחד לקדם נושא של למידה בבית ספר. והנה פה, דווקא במדינת ישראל, יקום מרכז ראשון כזה, שישבו פה אנשי חינוך, אנשי מחקר, ובאמת יוכלו לעשות איזושהי עבודה אינטרדיסציפלינרית פורצת דרך בלהבין את המוח של ילדים שיש להם לקויות למידה, ובאמת אחר כך לבנות תוכניות התערבות שיעזרו לילדים האלה בשדה. לקות למידה זה מצב שמאפיין בין 5% עד 15% מהאוכלוסייה. זה ילדים שגדלים לסביבה תומכת, שאין להם שום הפרעה שכלית, אין להם הפרעת שמיעה, אין להם הפרעת ראייה. וכמעט באופן מפתיע יש להם קשיי למידה. אנחנו מדברים על מיומנויות הלמידה הבסיסיות, שבלעדיהן פשוט אין שום אפשרות לחיות בעולם הזה. קריאה כתיבה, מספרים, חשבון מתמטיקה. דיסקלקוליה התפתחותית זו לקות בעבודה עם מספרים. היום אנחנו יודעים שלדיסקלקוליה התפתחותית יש בסיס מוחי, גנטי, ביולוגי, ואנחנו חלק מקבוצה בעולם שמנסה לבדוק את ההיבטים הנוירו-פסיכולוגיים, נוירו-קוגניטיביים של התופעה הזו. לקות קריאה עלולה לא רק להפריע ולהכשיל למעשה את הלימודים של בן אדם, הוא יכול גם להשפיע על הסיכויים להשתלב בחברה, בעבודה, ואפילו בחיי המשפחה. והמרכז הזה מיועד להמשיך לקדם את הידע, ההבנה ויכולת להתמודד עם הקשיים של האנשים האלה. זה מרכז שמכשיר סטודנטים מומחים לתואר שני ולדוקטורט, לעשות גם מחקר וגם עבודה קלינית. ובתוך המרכז הזה הסטודנטים שלנו שמתמחים עובדים כל הזמן, גם בבתי ספר בסביבה וגם באים לפה ילדים שמקבלים שירותי אבחון וטיפול. זה מרכז חשוב, גם בחיפה וגם בארץ, וגם לערבים וגם ליהודים. ייתכן גם שעוד כמה שנים יתאפשר לנו לפתח מחקרים עם אנשים ממדינות ערביות מסביב. אני חושב שיצא משהו טוב מזה. הידע הרב שהצטבר פה בתחום השפה הערבית, אבחון וטיפול, חייב להגיע לכל ארצות דוברות ערבית. למרות שזה ישראל, אני חושבת שהמדע הוא מעל הכל, אולי זה גם יביא לדו-קיום. המטרה של האבחון שלנו זה בעצם לזהות קיומן של לקויות למידה. מרבית האבחונים שלנו הם אבחונים ממוחשבים באמצעות מערכת המטל. בנוסף לכך אנחנו מבצעים אבחונים עבור אנשים שאינם דוברים עברית כשפת אם. האבחונים המרכזיים שלנו מתבצעים בשפה הרוסית ובשפה הערבית. זה מאוד חזק וייחודי למרכז הזה, התפירה החזקה הזאת שקיימת בין המחקר ובין הקליניקה. היישום של המדע לתהליכים קליניים של אבחון והתערבות. המחקר שלי ושל הסטודנטים שעובדים יחד איתי במרכז ספרא עניינו תהליכים של יצירה של זיכרון ארוך טווח. חלק משמעותי מהעבודה הוא במערך ניסויים שבהם אנחנו עוקבים אחרי הפעילות המוחית של נבדקים. הדבר הזה נעשה בעזרת מכשירים של MRI פונקציונלי. חלק גדול מהעבודות בעצם מתנהל בתל השומר, ואנחנו משתמשים במגנט שקיים בבית החולים כאמצעי כדי לעקוב אחרי השינויים שנקרבים במערכת העצבים המרכזית בתהליכים של למידה אלה. ההתמחות שלי היא בתחום הפסיכולוגיה הקוגניטיבית ונוירופסיכולוגיה. במסגרת הפעילות שלי במרכז אני עוסק בחקר השפה הערבית, הדבורה והכתובה, מהיבט קוגניטיבי ונוירו-קוגניטיבי. תחום אחר בו אני עוסק הוא פיתוח כלי אבחון של לקויות למידה בשפה הערבית,
במגזר הערבי קיים מחסור לא רק באנשי מקצוע בתחום הטיפול והאבחון, אלא גם בכלי אבחון של לקויות למידה, וחלק מהזמן שלי מוקדש יחד עם עמיתים אחרים בפיתוח כלי אבחון, על מנת בסופו של דבר להגיע לנורמות שיוכלו לשרת מאבחני לקויות למידה דוברי ערבית, גם בארץ, והתרומה החשובה היא גם בעולם. האמת שאנחנו יודעים מעט מאוד על הקשרים בין דו-לשוניות ולקויות למידה. כאן בארץ אני אחקור את שלל השפות שיש לנו, עברית, אנגלית, רוסית, ערבית, אמהרית, באמת המבחר הוא אינסופי, ומבחינתי ישראל היא מעבדה אידיאלית. תחומי התמחות שלי זה דו-לשוניות ועיבוד שפה בקרב ילדים תקינים, ובתחום של התפתחות שפה בקרב ילדים עם לקויות שפה. השפה כתחום קוגניטיבי ספציפי, משתלבת טוב מאוד לתחום הלמידה באופן כללי, כי גם בשפה יש תהליכי למידה ותהליכי עיבוד, תקינים ולוקויים, ומבחינתי התרומה של מחקר שלי זה השלמת תמונה כוללת של תהליכי למידה. הייחוד במחקר שלי שהוא נחשב לפריצת דרך בנושא המחקר של תהליך למידה של כתב ברייל בקרב תלמידים עיוורים, וגם מנסה למצוא את הסיבות לדיסלקסיה או קשיי למידה של כתב ברייל בקרב העיוורים עצמם, גם בארץ אבל גם בעולם ובשפה הערבית בפרט. אני עוסקת היום בעיקר בתחום ההתפתחותי יותר, בתחום של התפתחות המוח מינקות ועד בגרות, ואנחנו מנסים בעצם לשלב את העניין של ה-EEG, להתחיל מגיל מאוד צעיר, מתינוקות, ולעקוב אחר התפתחות המוח בקרב תינוקות שאנחנו יודעים שהם בסיכון ללקויות למידה, בהשוואה לתינוקות שהם מתפתחים בצורה תקינה. המטרה של הניסויים מהסוג הזה היא קודם כל לבדוק האם ללקויות למידה יש הקשרים שקשורים למוטוריקה. האם ולמה אנשים שהם לקויי למידה דיסלקטים אמורים לסבול מבעיות במערכת המוטורית בכלל ובמערכת היציבה בפרט. מה שאני חוקר היום במהלך הדוקטורט קשור בהיבטים קוגניטיביים ונוירו-פסיכולוגיים בקרב אנשים דיסלקטים, קוראים דיסלקטים. המחקר הנוכחי נבדק בעצם צריך לקרוא מילים אמיתיות ומילים שאינם אמיתיות, למנת לבדוק תהליכי פענוח, אלו תהליכים שקשים לקוראים הדיסלקטים, ועל ידי התהליכי פענוח שעובר הקורא, אנחנו יכולים לראות ברכיבי ה-EEG שאחר כך בעצם מנותחים לצורה הזו, כך אפשר בעצם לאפיין את הקשיים, האם קשה לקורא הדיסלקט ברמת הפענוח של המילה, האם קשה לו ברמת התפיסה של המילה, האם קשה לו ברמת קבלת המשמעות מן המילה. אנחנו יודעים היום שהמוח גמיש לשינוי בכל גיל. את הגמישות הזאת אנחנו רוצים באמת לנצל. וכשאני מדברת על תוכניות התערבות שמבוססות רקע תיאורטי ומחקרי, וזה הכוח של המרכז הזה. אנחנו יודעים שאנחנו יכולים היום לא רק לדבר לשם, אלא כדי באמת להביא לשינוי מוחי, גם של ילד לקוי הלמידה הקשה ביותר. The groundbreaking research you are doing here at the Edmond J. Safra Center is a tremendous source of hope for families around this country and across the world. יש מגוון גדול גם של חוקרים, גם של סטודנטים. נקודות המבט הן מאוד מאוד שונות וייחודיות. ההפריה הזו שמתרחשת בגלל האינטראקציה בתוך מסגרת המרכז, זה אחד מהנקודות החזקות ובעצם גם המהנות של להיות חבר במרכז. אני מרגישה שהסטודנטים שמגיעים לפה מרגישים שזה בית שני. אותי מרגש במיוחד להיות חלק ממרכז ספרה, ועיקר משום שהתחום הזה של numerical cognition, של דיסקלקוליה, של לקויות במתמטיקה, הוא תחום חדש מאוד וצעיר יחסית. אני רואה בעצם את הזכות הגדולה שיש לי לחזור למקום בעצם שממנו התחלתי, ולהגיע למרכז החדש שיש בו אופק חדש, ולהתפתח ביחד איתו בעזרת כל הטכנולוגיות והאנשים והחוקרים והאמצעים שיש פה בעצם במרכז הזה כיום. בשביל בן אדם צעיר להיות חלק מחלום, זה זכות גדולה מאוד. להיות חלק מקבוצה שהיא גם נעימה מבחינה חברתית וגם מובילה בצורה מדעית.